מביא אותנו בעצם לחלק הבא שלנו של השיעור שנקרא cost of an integrated circuit. אוקיי, okay, אז כמה בעצם עולה לנו המעגל, בסדר? מזומנים זה תמיד חשוב בעולם התעשייתי ושוב פעם, אנחנו בתור מהנדסים, אנחנו מייצרים בסופו של דבר מוצרים, אנחנו עושים מדע בשביל האפליקציה, האפליקציה צריכה להימכר ולכן ה... המודל הזה של עלויות הוא מאוד חשוב, אז אנחנו רק כדי לקבל קצת הבנה, אנחנו נבנה מודל פשוט, זה לא מודל אמיתי, זה לא מודל מלא, זה לא ממצה, אבל מודל פשוט לצ'יפ. אוקיי. אז אנחנו צריכים להתחיל בזה שיש בעצם שני חלקים עיקריים לעלות של אינטגריטי סרקט הראשון, זה מושג נורא חשוב שאתם תשמעו אותו בהמשך החיים שלכם הרבה, זה נקרא NRE, או Non-Recurrent Engineering Costs, אוקיי? Okay? זה בעצם העלות הבסיסית, החד פעמית שאנחנו חייבים להשקיע על מנת לייצר במקרה שלנו צ'יפ. אבל זה נכון לכל דבר, אוקיי? למשל, מה זה אה, NRE? אם אני אה, בונה, אה, מייצר את המאסקים שלי, זוכרים את המאסקים? אני צריך לבנות מאסק שיהיה לו את הצורות עליו. המאסק הזה לא, עולה הרבה כסף, ממש הרבה כסף אה, אה, לייצר. אני צריך לעשות את זה פעם אחת, ואז אני יכול עם המאסק הזה לייצר אה, מיליוני צ'יפים. אה, העלות שלכם בתור מהנדסים, כשאתם עובדים במשך עכשיו שנה על הצ'יפ, אתם עושים את זה, ואחרי זה יכול להיות שאני מוכר את הצ'יפ הזה במשך חמש שנים או משהו כזה. פעם אחת שילמתי את המשכורת שלכם, אחרי זה אתם כבר עובדים כנראה על הצ'יפ הבא, אבל המשכורת, המשכורת הזאת היא משמעותית בכל העלויות של הצ'יפ. אז עלות שעולה פעם אחת, ואפשר לראות בגרף פה בצד ימין, שהעלויות של המאסקים, כן? תראו מה קורה בטכנולוגיות, מ-180 שזה היה פה בסביבות ה... לפי לפחות הנתון הזה, 100 אלף דולר, איך יש פה עלייה ממש אקספוננציאלית בעלויות של המאסקים עד 28 ננומטר. אוקיי? מאוד יקר לייצר את המאסקים, אנחנו מדברים על מיליוני דולרים, ונראה מספרים כאלה לקראת סוף השיעורים. הפקטור השני בעלות זה מה שנקרא recurrent costs, זה כל העלויות שהן חוזרות על עצמן עבור כל צ'יפ. אוקיי? אני אמנם פעם אחת ייצרתי מסקים, פעם אחת שילמתי משכורת למהנדסים שמתכננים את הצ'יפ, אבל אחרי זה כל צ'יפ שאני מייצר אותו אני צריך לשלם על ה-Wayfair למשל, הבסיסי שאני משתמש בו. אני צריך לשלם לפאב על החומרים והעלויות של הזמן שלוקח לעשות את כל הפרוסס. אני צריך לשלם על הפאקג', כל צ'יפ כזה אני מכניס לתוך פאקג' ואני צריך לשלם על הטסטינג, על העלות של לבדוק כל צ'יפ כזה שהוא טוב. אז uh, ה-recurent cost זה משהו שחוזר על עצמו עבור כל צ'יפ וצ'יפ. אז uh, אם אני לוקח את uh, שני הפקטורים האלה, אני יכול לבנות מודל מאוד פשוט של עלות של אינטגריטד סרקט. אז בעצם העלות של האינטגריטד סרקט זה מאוד פשוט. אני לוקח את העלות המשתנה, ה recurrent cost, לכל צ'יפ וצ'יפ. זה העלות הבסיסית שלי. אם עלה לי כל הייצור של צ'יפ דולר, אז אני לא יכול למכור אותו. פחות מדולר, בלי להפסיד, אבל אז אני צריך לקחת את ה-NRE הזה, זה NRE, את ה-NRE הזה, את ה-Fixed Cost ולחלק אותו במספר הצ'יפים שאני מוכר. אז אם עלה לי מיליון דולר לפתח את הצ'יפ ואני מוכר מיליון צ'יפים, אז ה-Fixed Cost עלה לי בעצם דולר לצ'יפ, אוקיי? Okay? אז אם עלה לי דולר לייצר כל צ'יפ, וזה מיליון... חלקי מיליון, אז העלות של כל צ'יפ הוא יהיה 2 דולר. אוקיי, ואז אני יכול למכור אותו רק במחיר שהוא מעל 2 דולר אם אני רוצה להרוויח. אז זה נורא חשוב. שימו לב, יש פה איזשהו trade-off ברור ביותר שיוצא לנו מתוך הנוסחה הזאת. נניח אני רוצה לייצר עוד פעם אייפון שאני הולך למכור מיליון כאלה, ואני רוצה... ולעומת זאת אני רוצה לעשות טיל, נניח שאני הולך למכור 100 כאלה. אז יש פה איזשהו trade-off ברור. אם אני רוצה, נניח, לממש את הצ'יפ שלי על FPGA, זוכרים FPGA? נניח אני אקנה FPGA ב-1000 דולר. אוקיי? בעצם ה variable Cost per IC במקרה הזה הוא יהיה 1000 דולר. ולכן, נניח שכל העלות של המהנדסים שלי הוא, הוא, הוא הרבה יותר קטן, זאת אומרת, את, ה, את המוצר הסופי אני לא אוכל למכור בפחות מ-1000 דולר. לעומת זאת, ASIC, אם אני אמכור מיליון כאלה, וסתם לצורך העניין, עלה לי מיליון לפתח אותו, אז כל ה... סליחה. Uh, כן, אז כל הרכיב הזה יצא לי דולר, סתם דוגמה, והעלות של ייצור uh, ASIC אחד כזה הוא רק יוצא דולר, אז, אז, אז המינימום שלי יהיה שתי דולר. Uh, אז כמובן שהמחירים הם יותר סביבות ה-100 דולר או משהו בסגנון הזה של צ'יפ uh, של, uh, של לא, עשרות דולרים לצ'יפ שנכנס לאייפון או משהו כזה, אבל ברור לי שאני רוצה לייצר כאן ASIC ולא למכור את המוצר שלי על גבי FPGA. אבל לעומת זאת, נניח אם אני לוקח טיל או משהו כזה, ואני אומר ש הרי שלי יהיה מיליון, אוקיי? ואני רק הולך למכור, נניח, 100 כאלה, אז... זה יהיה לי תוספת של עשרת אלפים דולר לנושא הזה. לעומת זאת, אם אני אקנה FPGA, אז, אז הפיקסט קוסט שלי הוא הרבה יותר קטן, נניח שהוא אפס, והווריאבל קוסט הוא אלף דולר, אז עלה לי רק אלף דולר, ולכן דברים שיש להם ווליום נמוך, אפשר לייצר אותם עם FPGA, דברים עם ווליום גבוה, כדאי ללכת ל-ASIC שהפיקסט קוסט גבוה, אבל הוא מתגמד לעומת הווליום, והווריאבל קוסט הרבה יותר נמוך. אוקיי. Okay. אז אנחנו צריכים עכשיו לדבר על כל אחד מהפקטורים האלה, יש לנו variable cost ו-fixed cost, אז fixed cost כזה דיברנו, זה העלות של המאסקים וה... והמהנדסים ודברים כאלה, וזה מאוד תלוי בכמה בעצם אני הולך למכור מהמוצר שלי. אבל כשאני נכנס ל variable cost, אז זאת שאל... שאלה גדולה, כמה עולה לי בעצם לייצר צ'יפ אחד בודד? אוקיי, אז מודל פשוט של Variable cost אומר ככה. טוב, ה variable cost הוא שווה ל die cost, העלות של... צ'יפ, ונדבר על זה על הסיליקון עצמו, הפקאג' קוסט, העלות של האריזה הזאת שאני שם סביב הפק... הסיליקון, כי כל, כל בעצם צ'יפ שאני מוכר בדרך כלל אני שם ארז מסביבו, והטסט קוסט, כמה עולה לי לעשות בדיקה ולראות שהצ'יפ שלי יצא טוב, אוקיי? ואת כל זה אני צריך לחלק ביילד, ב-final test יילד, אוקיי? שזה אומר אני לוקח את ה-dai שלי שהוא בתוך package, אני עושה לו טסט וחלק מהצ'יפים אני זורק, אז אה, אה, זה ה variable Cost שלי per צ'יפ. עכשיו שימו לב, מה זה יילד? יילד זה בסך הכל אחוז הצ'יפים שאני אה, זורק, זאת אומרת number of good chips divided by total number of chips. אני בא, לוקח את ה-Wafel שלי, לוקח פה אחד הצ'יפים, אה, מכניס אותו לתוך package, עושה לו טסט ובודק אותו, וחלק מהם אני זורק, וחלק מהם אני משאיר, ואני רוצה שזה ישאף ל-100%. אוקיי? Okay? אם לא, אז uh, אני מתחיל להגדיל את ה variable Cost, כי uh, הדבר הזה הופך להיות יותר קטן. אוקיי. Okay. אז עכשיו בואו נדבר על חלקים uh, מזה, ונתחיל עם Die Cost. בסדר? אז יש לנו פה את ה wafer שלנו, וכמו uh, שאמרנו, יש מלא מלא dies בתוך ה wafer אוקיי? Okay? אז ברור לנו שהמחיר של דאי אחד כזה, של צ'יפ אחד בודד, זה מחיר הווייפר כולו, שיש לו איזושהי אה, עלות מסוימת, אלף דולר, עשרת אלפים דולר, משהו כזה, חלקי מספר הצ'יפים בווייפר, אוקיי? Okay? אבל זה לא מספיק, כי מה קורה? אני עושה שני סוגים של טסט, היה לי פה את הפיינל טסט, test זה אחרי שהיה לי פקאג' והכל, אבל כבר בזמן שאני מייצר, אני יכול ללכת לווייפר ולבדוק ולהגיד, אה, ah, זה לא טוב, אה, ah, זה לא טוב, אה, ah, זה לא טוב, ואני זורק אותם, זה ה-dye-yield, uh, אוקיי? Okay? ושימו לב, אם אני זורק אותם ברמת הווייפר, אני לא משלם על הפקאג' ועל הטסט test uh, אחרי הפקאג'ינג שלהם. ולכן, אני אומר שהקוסט של הסיליקון עצמו, זה הקוסט cost of כל הווייפר, חלקי מספר ה-dyes. שיש לי בווייפר, כפול ה ברמת הווייפר. אחרי זה אני לוקח את זה, אני שם package עליו שעולה לי משהו, אני עושה טסט ל-package die, ואני זורק חלק מהם, זה ה-final test yield. אז יש לי שני סוגים של יילד, אחד הוא ה die ה-yield, שזה ברמת הווייפר, אחד ה-final test yield, שזה כבר package dyes. אוקיי, שימו לב, מה זה ה-dyes per wafor הזה עכשיו? עכשיו אנחנו נפתח את הנושא הזה. אז בואו נראה רגע, אם, אם זה שני דייז, שני וייפרים שיש לי ויש להם צ'יפים בגודל שונה, מה קורה? שימו לב, בווייפר הזה בגלל הגודל שלו את זה זרקתי, את זה זרקתי, את זה זרקתי, כל אלה, זה נקרא Edge Losses בגלל שהווייפר הוא בעצם עגול והוא לא איזושהי מכפלה של גודל של צ'יפ שהוא מרובע, שימו לב, את כל הדייז האלה אני צריך לזרוק אז שימו לב, יש פה איזושהי נוסחה שחישבו שה-dies per wafer, זה Pi כפול wafer diameter divided by 2 בריבוע חלקי area מינוס Pi כפול wafer diameter חלקי שורש של 2 כפול area. לא, אתם לא צריכים לזכור את הנוסחה הזאת. אבל אתם כן צריכים לזכור שככל... שהדיי יותר גדול בעצם, אני אעבד אחוז יותר גבוה של דייז על זה שחלק מהדיי הוא, הוא נאכל בצדדים. וזה כבר אומר לנו שיש פה עניין כזה, ככל שהאריה של הדיי יותר גדול, אז דייז בוייפר נהיה יותר קטן. תזכרו את זה, נדבר על זה שוב עוד רגע. אז קודם כל יש לנו מה שנקרא Edge Losses, שזה uh, Dies, שהם uh, לקראת הצדדים של ה-Wafers העגול הזה, שאנחנו מאבדים אותם. אוקיי? Okay. מה הגודל של ה-Wafers? כי זה נורא חשוב, ככל שה-Wafers יהיה, יהיה לנו יותר Dies בתוך ה-Wafers. אז בואו נראה. התחלנו עם Wafers מאוד קטנים, של 100 מילימטר קוטר, okay, וזה גדל לאורך השנים. אוקיי? Okay, עד שבעצם הגענו ל-300 מילימטר, או מה שנקרא 12 אינץ'. יש פה uh, מתוך ויקיפדיה, סליחה, יש פה מתוך ויקיפדיה, שרטוט uh, בעצם, ש, uh, צילום של וייפרים בגדלים שונים. אוקיי? Okay, אני כבר אומר לכם, זה עדיין לא קרה. מכל מיני סיבות, אז כתוב פה 2017, זה בעצם שקר, עדיין אין הווייפרים אה, של 450 מילימטר. מור, אה, אם הוא היה צודק, אז היה לנו ווייפרים כאלה כבר לפני איזה 10 שנים או יותר, אוקיי? חוק מור לא משחק תפקיד לגבי הווייפרים, והשאלה הכי גדולה זה למה. אוקיי, ואני אגיד לכם, אנחנו עושים פיצ'רים מאוד מאוד קטנים, ננומטרים מאוד. אני צריך מכונות שיצליחו לעשות את הפיצ'רים האלה בכל נקודה ונקודה לאורך. הדבר הענק הזה, שיהיו בדיוק אותו דבר בכל מקום. זה אומר שכשאני מגדיל את השטח של הדבר הזה, זה נהיה הרבה יותר קשה לעשות את האליינמנט בין הווייפרים, לעשות את הדיוק הזה בכל נקודה ונקודה. על פי כן, כל מכונה, כל המכונות האלה שיש פה מאחורה, שעובדות עם ווייפרים, והן בנויות לעבוד עם גודל מסוים של ווייפרים, כדי לעשות אותם לווייפר יותר גדול, למשל ל-450 מילימטר או ל-15 אינץ' הזה, זה פשוט... הרבה מאוד, זה, זה, זה שינוי גס, זה הרבה עלות ועדיין לא הגיעו לנקודה השווי שיהיה שווה להחליף את כל המכונות בפאבים ולייצר מכונות חדשות שיודעות לעמוד בזה כי המכונות האלה הרבה יותר משוכלות וקשות. אז בינתיים אנחנו תקועים עם הוויפרים של uh, 300 מילימטר או 12 אינץ' וזה uh, חבל כי ככל שהדבר הזה יותר גדול יהיה לנו יותר דייס פר וויפר והמחיר שלנו ירד. אז אנחנו חוזרים פה ודיברנו uh, בהתחלה על cost per IC, את uh, ה-Varible um, Cost התחלנו לבוא פה ולפרט אותו ואת ה-Dy Cost uh, התחלנו לפרט פה ועכשיו uh, השאלה היא מה ה-Dy יילד שלנו, אוקיי? אז בואו נראה, יש לנו וייפר אחד ונופלים כל מיני דפקטים, דפקטים זה לצורך העניין איזשהו משתנה רנדומלי שקורה, אה, נכנס גרגר אבק או, או, או כל דבר אחר או משהו, איזה שורט או איזה אופן אה, אה, נוצר ועושים את המדידות על הווייפר ואנחנו מגלים שהדפקטים, אה, שוב פעם, זה פונקציה של שטח, קרו פה הדפקטים בצורה הזאתי ואנחנו באים וסופרים, היו לנו סך הכל 1, 2, 3, 4 Dyes בצ'יפ, אבל רק הדאי הזה הוא טוב. זאת אומרת, אם אני אעשה Good Dyes חלקי Total Dyes, אני מקבל 1 חלקי 4, שזה 0.25, זה יילד ממש לא טוב. לעומת זאת, אם הייתי בא ולוקח את הדבר הזה, אז יש לי, שימו לב, לכל דפקט פה יש את אותם דפקטים. זאת אומרת, ה-Wafel אותו דבר, פשוט הגודל הלוגי של הדאי. כן, איפה שאני קבעתי שהדיזיין שלי נגמר, הוא פשוט שונה במקרה הזה. אז אם אני בא ומתחיל לספור, מה שאני אגיע זה, יש בו 24 Dyes טוטל מסומנים פה באפור, ו-19 מהם טובים. אני מקבל יילד הרבה יותר גבוה. וההבדל בין זה לזה הוא אך ורק, בגלל מה? בגלל הגודל של ה-dye עצמו. אוקיי? אנחנו מגיעים למשהו נורא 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 חשוב. אני רוצה שתזכרו. Dye cost, העלות הזאת של ה-dye שנכנס לנו לתוך ה-Varible Cost, הוא פונקציה של ה-dye area, כאשר זה פונקציה ברביעית, אוקיי? אם אנחנו מגדילים את הצ'יפ שלנו, המחיר שלו עולה לנו ברביעית. שימו לב, מאוד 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 יקר להגדיל את ה-dye. מה זאת אומרת? אנחנו רוצים שטח קטן. ולכן אנחנו מגיעים לזה שדיברנו בספרתיים וכל מיני כאלה שאנחנו רוצים טרנזיסטורים קטנים ושערים קטנים וכדומה. אוקיי, לסיכום כל הסיפור הזה, וכן מי שרצה לשאול שאלות אז בבוחן בטוח יופיע לכם חישוב כזה, cost per IC, בסדר? העלות הכוללת של, ה... של צ'יפ מסוים שאני רוצה למכור אותו זה ה variable Cost, כמה עולה לי לייצר פיזית את הדבר הזה, כל אחד ואחד מה, מהצ'יפים האלה, פלוס חלוקה של המחיר עלות הראשוני, המחיר תכנון של הצ'יפ, המחיר של המאסקים והכל, המחיר של המהנדסים וכולי, חלקי כמה שאני אמכור. אם אני אמכור הרבה מאוד, אז העלות של כל אחד קטן. את ה variable Cost הזה, אנחנו באים ואנחנו אומרים למה הוא שווה, הוא שווה של הפיזית של לייצר. דיי אחד, פלוס העלות של לבדוק את הדיי הזה אחרי ששמתי עליו פקאג' והעלות של הפקאג' הזה. אוקיי? אבל זה לא מספיק כי חלק מהדייים האלה אחרי שאני אעשה את הטסט הסופי הזה, אני אזרוק אותם, אז יש איזשהו פיינל טסט יילד שאני צריך לחלק. והיילד הזה, יילד זה אחוז הצ'יפים הטובים. אוקיי? אז הדיי קוסט, הבחורצ'יק הזה, מה הוא? הוא בעצם מחיר הווייפר, שזה איזשהו לצורך העניין מחיר שעולה לי אה, לקנות את הסיליקון של הווייפר, להביא אותו לפאב, fub אה, להעביר אותו את כל התהליך וכולי, אה, וזה לא משנה לי מה יש על הווייפר בעצם, רק אה, המחיר של הפרוסס שלו, חלקי מספר הדייז שיש לי על הווייפר, וכמובן כפול הילד של דייז שאני אזרוק אותם כבר ברמת הווייפר, כי סימנתי שהם לא טובים. אה, וזה לפני שאני אה, עושה את זה, כדי שאני לא אשלם על פקאג' וטסט. יש שאלה שבטח תשאלו, זה מה ההבדל בין הטסט הזה שאני עושה על הווייפר לטסט הזה שאני עושה בסוף. שאלה מצוינת, אני אעשה כמה שטסט שאני יכול ברמת הווייפר כדי לא לשלם את המחיר הזה, אבל בסופו של דבר זה מוגבל ויש בעיות שקרו בזמן שעשיתי packaging וכדומה. אז זה לא תמיד אפשרי לעשות את הכל רק ברמת הווייפר אוקיי? Okay? ורק uh, את ה-dyes per waffer הזה אני צריך להכניס לתוך הנוסחה של ה-edge losses ולזכור שכשאני uh, מגדיל את הדבר הזה, אז חוץ מזה שיש לי את ה-dye area פה במחנה, אז ה-dye area גם עלה, העלה מאוד את המחיר של כל דפקט ודפקט, ולכן ה-dye cost הוא פרופורציונלי ל-dye area ברביעית. אוקיי, okay, אז כמה דוגמאות של דברים כאלה, זה uh, די ישן, זה מ-93, אבל אפשר לראות uh, מחשבים שהיו uh, די, uh, זה גם סתם מעניין לראות מה היה עם uh, מחשבים שונים uh, בעבר. אז uh, אנחנו לוקחים למשל uh, uh, 386 פה, ואנחנו רואים שהעלות של הווייפר היה 900 דולר, היו שני uh, meta ליירס אוקיי? Okay, זה כמה דפקטים היו לסנטימטר בריבוע, זה השטח של הדי, זה כמה דיים יצאו לי לווייפר, אז uh, פה ה-386 היה קטן, רק 43 מילימטר, היו הרבה דיים לווייפר, היה יילד גבוה בין היתר בגלל שהשטח מאוד קטן, ולכן המחיר, סופו של דבר, של הצ'יפ היה מאוד נמוך. לעומת זאת, אם קפצנו ל-486DX2, בסדר? אז... Uh, אז כבר הכפלנו את הגודל של, ה... של הדי הזה, קיבלנו פחות דיים פר וייפר, הילד נפגע מאוד ולכן תראו, ה קוסט עלה פי שלוש, אוקיי? ואפשר לראות את הדבר הזה, שאם אנחנו לוקחים power PC, שהיה לו כבר, היה לו שטח עוד יותר גדול, ה-yield שלו עוד יותר נפגע והיה צריך למכור אותו בעוד יותר כסף, אוקיי? ולא יודע אם ניקח למשל מחשבים כמו הדק אלפא שהוא היה מאוד רציני בזמנו, היה לו יילד מאוד נמוך, או הפנטיום הראשון שהוא היה מאוד מאוד גדול עם יילד מאוד קטן ואז המחיר של כל די היה פשוט ענק. אוקיי? Okay? אבל זה בלי הפקקג'ינג והטסט, אז בואו נוסיף את הפקקג'ינג ואת הטסט לדברים האלה, אז יש לנו את המחירים שראינו קודם של כל הדיים האלה, יש פינים אין כן, פינים, זה אם יש לי את הפקאג', יש לי כל מיני פינים מסביב, אוקיי, okay, יכול להיות שזה גם היום, אנחנו נדבר על זה, יכול להיות שהפינים הם ממש באמצע, אבל מה שאנחנו יכולים להגיע מזה, יש את הסוג של הפקאג' פה, שנדבר על זה מתישהו או בסוף הקורס או בקורס הבא. המחיר של הפקאג' היה מאוד זול, למשל ה-386, היה לו מעט פינים, הוא היה סוג של פקאג' מאוד זול, למשל ה-PGA הרבה יותר יקר, אז שימו לב, העלות שלו הרבה הרבה יותר יקרה, או העלות של הפקד של הפנטיום, שלו כבר 270 פינים. הטסט <test> והאסמבלי, <test> <assembly> פה זה עלה רק 4 דולר, פה זה עלה כבר 37 דולר, ולכן אני מגיע בסופו של דבר לעלות פר צ'יפ 9 דולר, לעומת כאן כבר 470 דולר. מה המחיר שמכרו את הצ'יפ הזה? אז זה מעניין, אוקיי? אז ייצרתי 9 דולר, מכרתי 31 דולר. ואפשר לדעת, אם מסתכלים בהיסטוריה, אז היה הרבה מאוד uh, uh, תחרות פה בין כנראה אינטל ל-AMD במכירות של ה-486, אשבר 386 כשבאה ה-486 הוא כבר היה הרבה הרבה יותר טוב, ולכן uh, צ'יפ של 35 דולר כבר נמכר ב-245 דולר. וזה כנראה בגלל שלא היה תחרות באותו זמן לביצועים שהיה 486 אה, אה, נתנו הדק אלפא זה אחד הפרוססורים הכי יקרים שהיה לפתח אותו, הפיקסט קוסט היה מאוד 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 גבוה, אז למרות שהמחיר של הדי היה 202 דולר, אה, כבר מכרו אותו בהרבה מאוד כסף כדי לנסות להתגבר על אותם פיקסט קוסט שהיו, אוקיי? והפנטיום, Uh, בסופו של דבר הוא עלה 473 דולר, אבל היה אפשר למכור אותו בפי 2, כי uh, הוא היה ממש uh, מהיר להגיע לשוק, והיה אפשר uh, להרוויח כסף על, ה, על ההגעה הזאת. בואו נראה קצת uh, מספרים אמיתיים של כמה עולה, פח, uh, פחות או יותר סדרי גודל, אז כשנדבר על NRE, כן, על ה non recurrent engineering costs, על ה-fixed cost של הדי, אז... Uh, ה-hardware development זה בין 300 אלף דולר ל-200 מיליון דולר רק לפתח צ'יפ אחד, אוקיי, okay, software development אפשר לא לפתח software ולמכור אותו ככה, היום בדרך כלל ה זה חלק יותר גדול אפילו מהצ'יפ דיזיין. ואני מדבר על פירמוורס וכל מיני סופטוור uh, מיועד להארד מגיעים עד uh, 800 מיליון דולר או משהו בסגנון הזה. IP licensing זה אומר כמה אני משלם על איי פי, זה על, IPs, על uh, דברים שפותחו על ידי אחרים, אז זה יכול גם להגיע לעשרה מיליון דולר לצ'יפ בודד. EDA tools זה כל הלייסנסים לקיידנס, סינופסיס והחברה האלה, הדברים שאתם משתמשים במעבדות. אז זה יכול להגיע גם לעשרה מיליון דולר. הטייפ-אוט, שזה הרוב זה העלות של ייצור המאסקים, אז כבר ראינו שם אה, גרף בתחילת ההרצאה, אה, שזה בין אה, 100 אלף דולר לפרוסס מאוד ישן וסט של מאסקים מאוד קטן, לשלושה אפילו ארבעה מיליון דולר, אוקיי? טסט דבלופמנט, אז אה, רק פיתוח הטסט. זה עולה כסף, לפעמים כשנותנים את זה לחברה חיצונית וכו', זה יכול להגיע גם למיליון דולר, ולכן ה-total NRE, הפיקס fix של צ'יפ בודד, וזה מאוד תלוי בסוג הצ'יפ, ואתם רואים את, הסדר, את השלושה סדרי גודל שיוצא פה, בין מיליון דולר למיליארד דולר, אבל לפחות עולה מיליון או כמה מיליונים טובים של דולרים לעשות צ'יפ ראשון. עכשיו נדבר על ה-recurrent cost, על ה-cost per-chip עצמו, אוקיי? Okay? אז ה-dai עצמו, Uh, הוא עולה בין 0.1 דולר ל-1000 דולר כמובן כתלות בגודל הדייס, זאת אומרת זה הווייפר חלקי הדייס סייז. הפקאג' יכול להיות מאוד זול, אפילו בלי פקאג' בכלל, במקרים מסוימים uh, יש פקאג'ים ממש ממש זולים, אבל זה יכול להגיע גם ל-30 דולר לפקאג' בודד. אם זה פקאג' מאוד uh, מורכב ו ו וחשוב. אסמבלי, זאת אומרת חיבור הדי לפקאג' גם כן העלות יכולה להיות מאוד נמוכה. ואם זה אסמבלי מאוד מורכב, זה יכול גם להגיע ל-50 דולר פר צ'יפ. טסטינג, אפשר לא לעשות טסטינג או משהו בסגנון הזה, או לעשות את הטסטינג ברמת הווייפר ולגמור עם זה בתוך ה-Dy-Cost, או שזה יכול גם להגיע עד 10 דולר פחות או יותר פר צ'יפ. IP רויאלטי, אז זוכרים שהיה שם ה-IP לפני כן, ששילמנו עד 10 מיליון דולר, אז יכול להיות ש... בדיל שלנו אנחנו לא משלמים מראש את הכסף על איי-פי אלא פר צ'יפ אנחנו נותנים כסף לאותו יצרן IP כמו ARM וזה יכול להגיע גם לשתי דולר לצ'יפ ולכן ה-recurring cost או העלות פר צ'יפ זה יכול להיות 30 סנט פר צ'יפ אבל זה יכול להגיע גם ל-1000 דולר פר צ'יפ אז הדברים האלה נלקחו מהספר לימוד וכמובן uh, ה... עוד, עוד כמה דברים שנתקלתי בהם, uh, והאתר של, uh, שראיתם עכשיו שלקחתי את העלויות משם, אז זה הכל עכשיו.